ערב טוב, שנה טובה וברוכים הבאים לאצטדיון המושבה בפתח תקווה, מחזור שלישי עבור פתח תקווה, שני עבור מכבי חיפה. רפאלוב מקבל את הכדור במתנה, מה הוא יעשה איתו? רפאלוב עם כדור רוחב ו... סבא עם כדור לעבר המסגרת, לבקוביץ' היה שם. דין דוד וסבא מתחנן לכדור, בסופו של דבר הוא מקבל אותו, והכדור של חלילי הולך אל העמוד. גווינדו, שוב טל בן חיים עם שטח ענק לרוץ עליו, עם החדירה לאמצע והצלה הגדולה של ניצן. זה כאילו שמכבי חיפה אמרה למכבי פתח תקווה, בואי תכבשי לי שער. ניצן לא הסכים. איזה יופי של כדור, והנה ההזדמנות של תחלומטי, ושוב ניצן מציל את מכבי חיפה. מכבי חיפה עכשיו תורה לאבד כדור, ולמכבי פתח תקווה יש את טל בן חיים עם עוד שלושה ששועטים פנימה, וטל בן חיים הולך לעבר השער, וזה נכנס! טל בן חיים קמה הפציעה, עושה את המהלך, ובעזרתו של סק שמסיט את הכדור, מכבי פתח תקווה עולה ל-1-0. שער חצי עצמי של סק, שכבר כבש שני שערים עצמיים העונה באירופה, ומכבי חיפה משלמת מחיר על הגנה לא מאורגנת מול אחד השחקנים הוותיקים בליגה. סבא ורפאלוב כובש! ליאור רפאלוב כובש במכבי חיפה, זה דבר שלא נאמר 12 שנים. המהלך המכריע פה של סבא עוצר יפה, מניח לרפאלוב, מגיש לו כדור מושלם, רפאלוב נפתח לימין, מגלגל את הכדור לרשת. והנה ההזדמנות עכשיו של דיה סבא, והוא מנסה למצוא את הפתח הצר שבין לבקוביץ' לבין העמוד, לבקוביץ' סוגר אותו. מכבי חיפה תכניס את שואו עוד מעט, אבל בינתיים מכבי פתח תקווה עם ההתקפה. תראה תוקלומטי. תראו, תוקלומטי, והצירה של השוער. איזה שטות, איזה שטות, שימיץ, איזה שטות של בלם שמקבל את חולצת ההרכב. הוא אשם גם בגול הראשון, הוא אשם גם בגול השני, תחזיר לשוער, איזה שטות. ומכבי חיפה עלולה לשלם עם השטות הזאת בהפסד במשחק כאן בפתח תקווה. שרי מנסה את השער, זה הולך אל המשקוף, והשוער יוצא ועודף בפעם השנייה. קרן של שרי. עוד ביתה, וזה נכנס! והפעם זה נכנס! וזהו דיה סבא עם השוויון, 2-2 בדקה 88. מכבי חיפה שני שערים שנפסלו לה בצדק, כדור אחד לקורה, כדור אחד למשקוף, וסוף סוף בעיטה מרחוק, וזה נכנס. ומכבי חיפה כמעט מסתבכת עוד פעם. שימיץ', מה אתה עושה? כן, 3-2 מכבי פתח תקווה, שלושה של שימיץ'. מדהים. תראה את הלחץ של מחמיד, שוב מחמיד על שימיץ', קורא נפלא את המסירה, עושה פעולה גדולה, מחמיד פה עם שער ובישול, אבל השער הוא לשחקן שהכי מגיע לו להפקיע, עידן טוקלומטי, משחק ענק שלו, נלחם בסק, מנצח אותו במאבקי הגובה, עכשיו הגיע גם לפניו לכדור השני. והנה באה גם שריקת הסיום. איזה ערב ענק למכבי פתח תקווה שמנצחת בצדק את מכבי חיפה.